אני מרגיש שמחה גדולה על זה שסיחיה סינואר, יימח שמו, מנהיג החמאס מת, בעזרת השם שכל החמאס ימותו, שנפרק אותם. אני תושב הצפון, מאחל לכל תושבי הצפון שנחזור לשגרה של שלמה ובטיחות, ושכל החטופים יחזרו ושכל החמאסניקים ימותו. אני מאמין שזה יגרום שתהיה עסקה. הוא מנע עד עכשיו את כל זה, ואנחנו מקווים שזה יוביל לעסקה. Kind of, let's say, happy to see some kind of justice, to see that Sinwar is dead now. But as I said, what's most important is that we want to see all the hostages coming back. I don't believe that more dead people will be helpful in bringing back our hostages. He is another dead person, that's all.